בשלח, זה התחיל. בשלח? כן, בשלח צריך משהו על קרבות שהיו בארץ, ההיסטוריה של הארץ. אז שאלה ראשונה שרציתי לשאול, איך היו הרגשות לפני המלחמה? מלחמת יום כיפור? כן. לא כל כך היו הרגשות, כי המלחמה בהפתעה רבה. לא ידעתם על זה בכלל לפני. הפעם הראשונה שהתחילה, שקיבלנו ידיעה ראשונית ביותר, זה בערב יום הכיפורים. חבר שלנו השתחרר מהרבנות הצבאית, שהוא היה אמור לעבור לפני התיבה ביום הכיפורים, הוא אמר שבצה"ל יש כוננות גדולה מאוד. זו ההתראה הראשונה. אתה היית בצבא לפני זה, או שזה היה מילואים כשיצאת? לא, זו הייתה תקופה שהייתי בישיבה. אני סיימתי את חודשי השירות במסגרת ההסדר בקיץ שקודם, בחודש אב שלפני. ואיך עבר יום כיפור עם הידיעה? אז התחילה תקופת רגיעה, חזרנו לישיבה. ובכלל לא ידענו משום דבר. ויום כיפור לא היה לכם שום ידיעה, כאילו, כל יום כיפור. אז אומר, רק הידיעה הזו שבערב יום הכיפורים, הוא אמר שבצה"ל יש כוננות מאוד גבוהה. ודבר שני, ביום הכיפורים, בשחרית, אני חושב בסביבות 11, עבר מטוס מנמיך טוס ברעש נוראי מעל ישיבת הכותל, מעל העיר העתיקה, ואנחנו מאוד התפלאנו באמצע יום כיפור, דבר כזה. זה הדברים היחידים שידענו. וקראו לכם מיד בצאת החג? הלכנו להתפלל ערבית בכותל כמדי שנה, וכשחזרנו לישיבה, אז הודיעו שהצווי גיוס הגיעו, ושיגיע אוטובוס מהר עציון, מאלון שבות, עם החבר'ה מההסדר של אלון שבות, ויקחו גם אותנו, ואז נעלה צפונה. האוטובוס הגיע בסביבות 11 בלילה, משהו כזה. מתי המלחמה התחילה? כבר ביום כיפור? או? ביום כיפור, בעיצומו של יום הכיפורים, בסביבות 1:50 בצהריים, אז הם התחילו לתקוף. לאיפה לקחו את אני כבר הייתי נשוי, אז הלכתי הביתה אחרי תפילת נעילה, אחרי תפילת ערבית, וטעמנו משהו, ואחרי ברורים החלטנו שאשתי, שהייתה קלה צעירה מאוד, התחתנו חודש לפני המלחמה, החלטנו שהיא תיסע הביתה להוריה, שהם גרו במושב בית מאיר. גיסי היה עדיין בחור בישיבת הכותל, והוא גם היה צריך לנסוע הביתה להתארגן, אז הוא לקח אותה הביתה, והם נסעו במוצאי יום כיפור הביתה, והיא הייתה אחר כך בתור רווקה, במרכאות. היא חזרה למכללה, הבת של הרב קופרמן, דבורה, שהיום היא מנהלת המכללה, היא תינתה לה את המיטה שלה, ככה אשתי חזרה לפנימיה עם תיכל, כיסא ראש, התחילה שם את שיעור א', והייתה גרה בפנימיה 7 חודשים, עד שחזרתי הביתה. המלחמה לא הייתה יותר קצרה מ7 חודשים? המלחמה עצמה הייתה בערך 3 שבועות, אבל אחר כך המשיכה מלחמת התשה, כוננו, ועברתי קורס מדקי, ולמעשה השתחררנו כמה ימים לפני יום העצמאות. היינו מגויסים ממוצאי יום כיפור עד כמה ימים לפני יום העצמאות. מה הרב היה בצבא? מה התפקיד שלי היה? כן. הייתי תותחן בטנק בחטיבה 679 בגדוד, נדמה לי קראו לו 289. ומה זה אומר? מה העבודה שהרב היה עושה? לא, גדוד 57. ומה העבודה שהרב היה עושה? עבודה של תותחן. שזה אומר? בכל צוות טנק יש 4 אנשים. הנהג, כשהוא נמצא למטה, יושב בטובה, יש את הטען קשר, שהוא נמצא בצריח מצד שמאל, ויש את התותחן שנמצא בתוך הצריח
מצד ימין. התפקיד של התותחן זה כל הזמן עם העין על הפריטלסקופ, לראות את השטח, לראות אם הוא מזהה מטרות, וכאשר הוא מזהה מטרות, אז הוא זה שמכונן את התותח, מקבל פקודה ויורה את הפגזים, קוראים לזה כבדה, ירי כבדה זה פגזים, ובהתאם לצורך הוא יורה גם במקלע מקביל, יש לו מקלע מקביל לתותח, שיכול, יש בורר סוג ירי, אתה מעביר אותו שמאלה, זה אומר למערכת הגאי, הירי, שצריך לראות במקלע. ימינה זה התותח. זה התפקיד של התותחן. בשריון אומרים שכל תכליתו של הטנק זה בשביל התותח והתותחן. שזה כל הטנק. והמתק הוא נמצא למעלה, הוא מעל התותחן. והתפקיד שלו זה להוביל את הטנק, לכוון אותו, לתת לו מטרות, לעלות לעמדות, לרדת מעמדות. מה היה, איך הרגיש הרב בחג הסוכות? הוא היה באמצע קרבות, מה הוא עשה בחג? בחג הסוכות, בערב חג הסוכות, הטנק שלי השתתף בקרבות קשים עם לוחמי חי"ר סורים, ועקב טעות או תאונה, טנק שכן של חטיבה 188 עלה על הטנק שלנו והרס לו את היכולת לנוע קדימה, אלא נשאר לנו רק רוורס, ובשלב מסוים אספנו פצועים ונסענו לאחור למחנה נפח להוריד את הפצועים, ובהמשך המשכנו למחנה אלקה לטפל בטנק. ואז היה לי קצת זמן, באותו יום גם להתקשר הביתה, גם קצת להתרחץ, לכלות אחת, גם לעזור לאדיר זיק לבנות את הסוכה, גם לוודא שיהיה לי 4 מינים, כי לי היה אתרוג, ואדיר זיק, שהוא היה קצין דת, הביא את יתר מינים, וככה התקדמנו לך. מאיפה היה לך אתרוג? קניתי בירושלים בסרטן לתשובה. היה לי כזה השראה, צריך לקנות אתרוג. אחרי שגייסו אתה יכול לחבר אותו בסלאם? אחרי שגייסו את הרב, מתי התחלתם לכם?